שלום לכולם, היום במדע בבית נלמד איך לעשות יורק להבות מפרי הדר. שלום לכולם, היום במדע בבית נלמד איך לעשות יורק להבות מפרי הדר. נמצאת איתי כאן העוזרת הנאמנה שלי, שרון, ואני אלמד אותך היום איך אפילו בתוך פרי הדר, במקרה הזה אשכולית, יש הרבה אלכוהול שיכול לעשות משהו שיורק להבות. אז כל מה שצריך לניסוי זה פרי הדר, תפוז או אשכולית או פרומלה, ונר וגפרורים, וזה משטח להדביק עליו את הנר. אז דבר ראשון, אני מקלפת את האשכולית בצורה שמשאירה לי, בצורה יפה, עם סכין, בצורה שתשאיר לי פלחים. עכשיו יש לנו כאן ערימה של קליפות, איך עושים מהם להביות, זאת אומרת יורק אש. כל מה שצריך זה, תדליקי לי גפרור בבקשה. אני אדביק אותו על המשטח, ועכשיו תדליק את הנר. כל מה שצריך זה לקרב את הקליפה וללחוץ אותה. קליפה ולוחצים. עכשיו אנחנו מצלמים את זה בקיץ, אז האשכולית קצת עייפה, אבל בחורף אפשר לקחת אשכוליות או תפוזים עם קליפה עבה שיש בהם הרבה הרבה אלכוהול שנדלק. הבונוס של הניסוי הזה, שבסוף הניסוי הזה לא רק עשינו ניסוי מדעי, גם אפשר ליהנות מאשכולית טעימה.